אז כן, אמיגוס, שיהיה לכולנו המשך יום מבורך. בוקר, כמו שאתם רואים, זה הדירה לכל אלו שפנו. אמיגוס, זה פעם אחרונה שאני עונה לבחור שפנה אליי בפרטי. זה הדירה, כמו שאתם רואים. זה החדר המושמד. השמדתי אותו, הוא עכשיו כמו מחסן בשבילי יותר. השמדתי אותו כי השמידו את חיי בתוכו. וזה המקרר שלנו. אסירו תודה על מה שיש, על מה שאין. אז כן, לאלו ששאלו, אמיגוס, אני הגעתי לבאר שבע עוד הפעם לפני איזה 12 שנה, בעקבות תיק אימוץ שהייתי כל כך סקרנית לפתוח. פתחתי אותו, כמובן. לא מציעה הדם שלנו, במיוחד הבני דודים, אחיינים כמה לצערי הרב, אבל בסדר, לא, משפחה לא בוחרים, לא? אחר כך נפגעו למה ולמה. אתם רואים, זה גם דרכון. זה לא דרכון, כמו שאני הבנתי, שזה תעודת זהות של רוסיה, של סבתא ביולוגית שלי. זה התמונות, חלקם שאתם רואים, חלקם גם בני דודים שהיו גם גיבורים עלינו לצערי הרב, כי הם כנראה מעדיפים חברים מאשר משפחה. אתם רואים עד כמה שזכור לי, כשהיו תחת חסותי, לפחות חלקם, עם כל הגיל הצעיר שלי, כנראה זה מה שאכלת האנשים לצערי הרב, אבל בסדר. לא נראה לי שהם היו סובלים כמו שהם עשו לי פה ג'ערס בתוך הבית אחרי שהם גדלו. צוציקים, אבל בסדר, שיבושם להם. אתם רואים, זה הבית, אמיגוס. כמו שהבית מצולם, ככה הבית נראה. זה החלון שאנחנו סוגרים. אתם רואים שלא יהיה לצערי הרב זריקות. זה החלון, דרך אגב, אמיגוס, לפני שנה בול, שנכנסו דרך החלון הזה והוציאו את כל מה שהיה בדירה. כל מה שיש עכשיו בדירה זה הכל חדש. אתם רואים, זה השכונה. תראו איזה שכונה מזועזעת, איך ראש העיר בבאר שבע דואג בשכונות ד', במיוחד לשכונות חלשות. תסתכלו ושלא תתבלבלו, רוב השכנות שלי פה, כולם, אפשר להגיד, רובם נשים מבוגרות. אז לא נראה לי שנשים מבוגרות אמורות לנקות את הזוהמה הזאת בשכונות. אמור לדאוג לזה ראש העיר והעירייה, לא חבר'ה? אז תראו את השכונה המזעזעת של באר שבע ד', שדואגים רק בשכונות של איפה שהעשירים והטייקונים, ושכונות החלושות בדלת, ולא רק בבאר שבע לצערי הרב, זה כבר בכל חור שאיפה יש שכונה חדשה, חבר'ה, שלא תתבלבלו לרגע, לא מטופל שם כלום. אז הנה, כמו שאתם רואים, ולחכם שפנה, הנה חמוד, אני לא מוצאת, למרות שהסברתי והוסבר שהסיפור נגמר גם בערד וגם בבאר שבע, אבל יש את אלו שכנראה, איך אמרנו אמיגוס, מי שבאמת היה רוצה לעזור, אני חושבת, לא היה עושה לי חקירות מח"ש שהיה קם ועוזר. זה יותר הסקרנות של האנשים, ולהוסיף, איך אומרים, כנראה אש למדורה. זה מה שאוהבים, לא? במיוחד כמה שיושבים בחדרי עיני. שלא נדבר לא רק על נשים, כולל גברים גועל נפש שמשחקים לנו אותם מאחורים, אבל בעצם רודפי שמאלות הורסים לנשים את החיים. שלא תתבלבלו, לא מצטערת על אף מילה. ישבו אצלי פה בסלון בחורות שגברים בעיני יהודים, שלא תתבלבלו, גברים בעיני יהודים הציעו לנשים, בגלל שידעו שאותם נשים, איך אומרים, המצב הכלכלי לא משהו, הציעו להם. במיוחד חילות דרך, אמיגוס, ישבו אצלי בבית, כולל חיילת שגבר יכול היה להיות אבא שלה, אלוהים יסלח לי, גם הציע לה. אז זה החדר. אחר כך אנשים מתפלים למה ולמה.
חבר'ה, אין למה ולמה, זה האמת. מי שלא מאמין מוזמן לבוא כמה פעמים, לשבת יום יום בחדר עיני ציקלג, לראות בכלל בכבודו ובעצמו מה הולך שם. שלא נדבר, שיסלח לי אלוהים באמת, ולאותו חכם שנחסם כמובן. חבר'ה, הכי מצחיק, אין לי פייסבוק, אין טיק טוק, הבן אדם הגיע אליי דרך היוטיוב. איזה ענק, אבל בסדר, מזל שהטלפון לא שלי, הוא נחסם כמובן, אותו חבר עיני. אני מקווה שנסתדר עם מכשיר, שאני אוכל גם לעשות צילומי מסך, וכנראה הגיע הזמן לחשוף גם כמה פרצופים של גברים בעיני שמשחקים אותה גברים, אבל הם בעצם לא גבר, ושלא תתבלבלו, לא בזורה ולא שום דבר. חבר'ה, יהודים בכבודם ובעצמם שמציעים, כולל חיילות, בעיניי הן נחשבות קטינות כי היא חיילת, היא בעצם רק התחילה, לא? מציעים את עצמם כאילו לעזור לאותה חברת עיני, בכאילו לקדם אותה, אבל הוא בעצם לא רוצה לקדם אותה. שלא נדבר על אלו שיש להם פרוטקשן בעירייה ושם. חבר'ה, בבאר שבע עד היום יושבים בעיני, אחרי שלא נדבר על הנשואים אותם, שהרסו חיים של חיילות ובנשים של עיני דרכות דרך חדשה, בגלל שלא היה לאותם נשים מאני כנראה. ואתם יודעים, תחילת דרך תמיד יש עדיין לא השתמשנו בסוכריות כמו שאומרים, אז אותו בחור נחסם כמובן עוד הפעם, אבל הנה זה הדירה כמו שאתם רואים. אז לכל הגיבורי מקלדת באמת, כולל כמה רודפי שמאלות של עיני שמשחקים לי אותה גברים, בזמן שהרסו חיים של נשים, במיוחד תחילות דרך, שלא נדבר על אלו שהיו משחקים אותה בני זוג, ובעצם יושב עם האישה באינטרס, כי ידע ששם יקבל את מה שלא קיבל בבית. זה הגברים של עיני גם היום. חבר'ה, שלא תתבלבלו, יהודים, לא מתביישת להגיד זאת, יהודים. כמה שצחקו עליי שאני יהודייה לא שלמה בגלל האישה שיצרה אותי, אמיגוס, לעומת כמה שאני יהודייה לא שלמה, כולל כמה אחים שלי, לא אני ולא אחים שלי לא הלכנו לחדרי עיני למטרת להרוס חיים של נשים, או חס וחלילה להציע להם בשביל, כמו שעשו כמה חברי עיני. השם ישמור, שהשם יזכה אותם למצוות בדרך שלו אחרי המעשים שלהם. לא מצטערת על אף מילה, מוזמנים לרוץ כמו שכולם רגילים, אחרי רצים להתלונן עליי. גם אותו גבר שיודע שמדובר עליו בסרטון, אחי, יבוא יום ואני אחשוף אותך גם בעיני מי אתה ומה אתה באמת. במיוחד נביא גם את אותה הבחורה שניצלת אותה לפני שלכלכת גם את שמה. איכסה, חברי עיני, גברים, רודפי שמאלות אתם, לא גברים. בובי, הפסקתם חרא שלכם, באתם לחדרי עיני בשביל להרוס חיים של נשים, ולצערי הרב יש את אלו שמוצאים את התסכולים של הבית על אלו שיושבים בחדרי עיני. זה האנשים של עיני, במיוחד בבאר שבע לצערי הרב. ואם את מקושרת ואת עושה כמו שכמה בעיני יושבות, גם גברים גם נשים, עשו לה מנהלת במרכז אלכוהול ועוד כמה, אז את תקבלי הטבות. ואם את לא תעשי ותשחררי עליהם את האמת, הם יחפשו לנקנק אותך. ועוד שלא נדבר, אמיגוס, יש את אלו שמנסים לקלוע אותנו בצורה. על מה? על זה שהאמת התפוצצה להם בפנים, אחרי שכמעט 4 שנים השמיים עידי, כולל הרשויות, אחרי שקיבלו ממני עזרה בתיק דלתיים סגורות שעד היום מתנהל, כולל עוד מעט 4 שנים. שיקרו אותי, כולל העיתונאית המקוללת שאני מאחלת לה עד היום להזריק את הריטלין. ממי, תזריקי אותו בבריא כמו שעשו לצערי הרב החיות שלי.
תעשי את זה גם את אחרי ששיקרת אותנו, ושלא נדבר אחרי שגם הרסת חיים של עוד מישהי אחרי שבכלל לא בחיים. אז יבוסם גם לאותה עיתונאית שביקשה ממני עזרה אז בזמנו עם השקרים שלה, ולא התבייש להגיד לה את זה אז בפנים, אבל אמרתי לכם, הרבה נשים, הרבה גברים שעשו לנו ככה, חבר'ה, שלא תתבלבלו, השמיים עידי, חסמו אותנו, זה, ואז התחילו לעלות הפוסטים והסרטונים, פתאום כולם התעוררו ורצו, רוצו גם עכשיו, אמיגוס, כולל אותם עובדי סוציאליים שלא שוות יריקה. אתם יכולות ללכת להתלונן, חמודות שלי, כי אתם באמת לא שוות יריקה. המרכזים במיוחד של באר שבע, מרכז אלכוהול, דירות חירום, המרכז החדש ברחוב שמחה שפתחו, חבר'ה, לא עוזר לנשים, שקר וכזב. אם יש לך אמא עורכת דין או אבא עם עבר טוב, אז כן יעזרו לך, גם כי מפחדים בעצם מההורים. אבל אם אין לך, שולחים אותנו להתאבד, כמו שהציעו לנערת תקווה והתאבדה, השם ישמור. אותו דבר הרשויות עושות אחריה המעשה של תקווה ונשמתה בגן עדן כולל ספיר. עד היום רשויות הרווחה מציעות גם לנשים צעירות שיבוא יום ואנחנו נעמיד אותם מול עובדי סוציאליים, במיוחד מרכז לאלכוהול שאוהבים לקבל את המתחזים ואת המנהיג של הבילוש. אנחנו נעמיד לכם אותו. אמרתי פעם למדריכה, לא? מה תעשי חביבתי שיקומו הקורבנות שלכם? אתם שכחתם כמה קברתם, אבל יש עוד 13-17 נשים שמחכות ליום הזה להופיע לכם בפנים, אבל לא עכשיו. איך אומרים? כל אחד והדרך שלה. אז יאללה, שיהיה לכולנו המשך יום טוב, כולל המרכזים המקוללים של באר שבע, מרכז לאלכוהול ורחוב שמחה, מי שמתקרבת גם לשם, חבר'ה, אל תפקו, אם אחר כך תאכלו גם אחד גדול ותגיעו או לבריאות הנפש או למנהיג. אז ביי יוש.